הנה ההוא, איזה טורף. אבל לא, הוא לא מרוצה שרודפים אחריו ומצלמים אותו. כשאנחנו מתעניינים בו, הנה, הוא הופנה להם את הגב, לגוורדיה המצלמת. הם מאוד מעוניינים בו, אבל הוא בא דווקא אליי. אבל אם תבלע את הכל בבת אתה עוד תחנק, תיזהר, הנה. לאן הוא רץ? מחפש נקודה שקטה, שיוכל לגמור את האוכל. אבל אנחנו ממש מפריעים לו. ממש מפריעים לו. אוי, אוי, לא ייתנו לו לגמור את האוכל, לא, לא ייתנו לו, לא. לא ייתנו לו לגמור את האוכל. הוא כל כך רוצה לגמור את הארוחה הדשנה שלו, ולא נותנים לו מקום שקט. הוא לא יכול להתרכז. או, או! מערכת היחסים הזאת מתפתחת. הוא ממש כועס על שייקה. נתתי. האוכל שלי, תזוזו. מה? גם אני רוצה. זה שלי. זה גם שלי. איזה כיף. וואו. זה שומר. הוא שומר על השוק. והוא שואל, מה אתם רוצים? אבל יש עוד שומר.